אנחנו נלמד היום את פרק קמ"ז בתהילים, שאנחנו למעשה אומרים אותו כל יום בתפילה, בפסוקי דזמרה, שמדבר על ירושלים, ובתוך המזמור עצמו, כל אחד יכולה לראות שיש דברים שלכאורה הם לא קשורים לירושלים, ומשום מה דוד המלך חיבר אותם וקשר אותם לבניין ירושלים. אז זה חשוב, גם בגלל שאנחנו אומרים את זה כל יום, וגם בגלל שזה שיא התהילים. זאת אומרת, הפרקים האחרונים בתהילים הם השיא, שכמובן השיא זה הללוי אל בקודשו. אז מה כתוב במזמור הזה? הללויה, כן, תודו לקדוש ברוך הוא, כי טוב, זמרה אלוהינו, טוב לשיר להשם, כי נעים ויפה, נבע תהילה, להלל את השם, כן? זה הפתיח. על מה טוב לו את השם? בונה ירושלים השם, נדחי ישראל לכנס. הגמרא אומרת, דבר מאוד משמעותי, שקשור קצת לעיר שלנו, לצפת, אומרת הגמרא, מתי בונה ירושלים השם? בשעה שנדחי ישראל לכנס. יש הקבלה בשני הדברים האלה. זאת אומרת, אי אפשר לבנות את ירושלים בלי קיבוץ גלויות, וזה מאוד מזכיר את מה שהיה עם הארי הקדוש, שכשהאריזל היה, הארי נולד בירושלים, גדל, גדל במצרים, ואחר כך עלה לצפת, ושאלו אותו, למה אתה לא עולה לירושלים? הרי אתה, כל תפקדך זה להביא גאולה, ולהביא משיח, ולהביא, ולחבר את עם ישראל לפנימיות שלו. אז הוא אמר להם שהיכולת שלו להגיע לירושלים היא חסומה, הוא לא מסוגל, אי אפשר להגיע לירושלים. גם תלמידו רבי חיים ויטל שבא לירושלים, ברח ממנה, הוא לא היה מסוגל להיות שם. כי הייתה קליפה גדולה בשערי ירושלים. גם החידה שנולד בירושלים, ברח משם לחברון, לא היה מסוגל להיות בירושלים. כל מי שהיה בירושלים פשוט לא הצליח להיות שם, כי לרוב קדושתה, רוב הקליפה שאחוזה בה. אומרים בשם הגאון מווילנה, שכשיהיו 60 ריבו יהודים בארץ ישראל, אז אפשר יהיה להכניע את הסמך מם העומד בשערי ירושלים. זה הביטוי של הגאון מווילנה, הגר"א, ובאמת, ששת הימים, המספר התושבים בארץ היה 60 ריבו. ובאמת הוכנעה קליפת הסמך מם העומד בשערי ירושלים, ונכנס לו בשערי ירושלים, אמנם הוא בהר הבית. וזה מה שהגמרא אומרת, מתי בונה ירושלים השם, מתי אפשר יהיה לבנות את ירושלים? כשיש קיבוץ גלויות. בתקופת הארי, היו פה אולי צדיקים גדולים מאוד, לא אולי, ודאי, אבל קיבוץ גלויות לא היה עדיין, ולכן לא היה אפשר להגיע לירושלים. ירושלים עניינה קיבוץ כל עם ישראל, אגב, גם בזמן הגאולה. מה תפקידה של ירושלים? עיר שעושה כל ישראל חברים. זאת אומרת, גם כשכל עם ישראל בארץ ישראל, ברגלים ירושלים מצליחה לדבק אותם להיות כאיש אחד בלב אחד, וזו התכונה של ירושלים. כן? אז על זה אומר דוד המלך תודה, על זה, על זה שירושלים נבנית, ובאמת מי שבונה את ירושלים זה השם. זאת אומרת, קבלן בונה אותה, טייח, אולי אפילו טייח, רצף אולי ערבי אפילו. כן, לא משנה מי בונה אותה בפועל. בסוף, מי שמוליך את מהלך בניין ירושלים, זה מהלך אלוקי, כמו שקיבוץ גלויות זה מהלך אלוקי. ואנחנו מתפעלים על בניין ירושלים פעמיים בכל תפילה. פעם אחת, בתשכון בתוך ירושלים, מריחה כאשר דיברת, ובנה אותה בניין עולם במהרה בימינו. מתפעלים על זה גם ב-18 וגם בברכת המזון, ברוך אתה השם, בונה ירושלים. וגם ברכת המחזיר שכינתו לציון, שזה גם ברכה על בניינה הרוחני של ירושלים. אבל עד כאן הכל בסדר. מה הקשר לפסוק הבא? הרופא לשבורי לב ומחבש לעצבותם. האם זה קשור לבניין ירושלים? כן. התשובה שלכם היא כן, וזה נכון. כי בניין של ירושלים זה בניין לא רק פיזי, אלא זה בניין של שמחה. כולנו מכירים את הדרשה, את הגמרא, שאומרת כל המשמח חתן וכלה, כאילו בנה חורבה מחורבות ירושלים, נכון?
וזה פסוק מספר ירמיהו. המשמעות של זה שירופליים נבנית בשמחה, וירופליים בונה שמחה. חלק מתהליך הבניין של ירושלים זה שמחה. זה שמחה, זה ירופליים, זה התהליך של, של בניית ירושלים, ובאמת זה דבר שנאמר על ידי כל הנביאים. למשל, נקרא לכם מיכה, מיכה פרק ד', שמדבר על בית המקדש וירופלה, והיה באחרית הימים, נכון יער בית השם בראש העמים וכו'. ביום ההוא נאום אדוני, אוספה הצולעה, ואני דחה הקבץ, ואשר הראותי, זאת אומרת, החלקים החלשים ביותר בעם ישראל, אני דחה, הצולעה, הרעה, כן, אשר הראותי, ואומר הקדוש ברוך הוא, ושמתי את הצולעה לשארית, את הנעלה, זאת אומרת, את החלשה, את החלשה, הלאה, העייפה, לגוי עצום, ומלך אדוני אליהם בארץ ציון מעתה ועד עולם. כך אומר מיכה, כך גם אומר ירמיהו. יש בירמיהו נבואה שלמה שעוסקת בשמחה הגדולה שתהיה בזמן קיבוץ גלויות. פרק מפורסם, איך קוראים אותו בראש השנה, פרק למד א', שמדבר על קיבוץ גלויות, כן, הנה מביאים מארץ צפון, וקיבצתים מירכתי ארץ, בם, עיוור, ופיסח, הרב, ויולד יחדיו, קהל גדול ישיבו הנה, בבכי יבואו, בתחנונים מוביליהם, אל נחלי מים וכו'. וזה קיבוץ גלויות שהוא מגיעים לירושלים, ובר ורננו במרום ציון, אז תשמח בשלה במחול, ובחורים מזקנים יחדיו, הפכתי עבדה מססון וניחמתי ושמח. זאת אומרת, תהליך של קיבוץ גלויות ובניין ירושלים הוא תהליך שמלווה בשמחה. בשמחה. בשמחה, ולכן אומר דוד המלך, בונה ירופלם השם ידחי ישראל יכנס, ביחד עם זה בא תהליך של שמחה של הרופא לשבור אליו ומחבש לעצבותם. וכאן סיפור קטן. שאני ראיתי אותו במו עיניי, היום, כל יום, כל שבוע נגיד, יוצא דיסק חדש לשירים, נכון? פחות או יותר? כל שבוע? הגזמתי? פחות, יותר, כל שבועיים? לא משנה, כן? תמיד יש איזה יוצר שיוצא איזה דיסקים, יותר, יותר תופס, פחות תופס. לפני שחרור ירושלים, לפני ששת הימים, אני חושב שמאז קום המדינה ועד ששת הימים, לא היה שיר אחד, אולי שיר אחד היה, שיר קודש אחד, לא היה. היו שירים פיוטים שהובאו אותנו מהגלות, אבל שיר חדש שהומצא לא היה. הראשון שפתח את השערים, זה היה קרל ליבך, אני זוכר שהוא פתח את השערים, אבל זהו, מיד אחרי ששת הימים, מיד אחרי ששוחרר ירושלים, נפתחו שערי נגינה, שערי זמרה, שערי שמחה, זה דבר מדהים. מי שמסתכל על כוחות היצירה של השירים בעם ישראל, יראה ממש מהפך בשנת שחרור ירושלים. זה מה שאומר דוד המלך, בונה ירופלים השם, נדחי ישראל להיכנס, הרופא לשבור אליו, הוא מחבש לעצמתם. הכאב של הגלות, של הצער, של האלפיים שנה, מתרפא. השברון לב מתרפא, העצבים, העצבות מתרפאת, וזה כוחה של ירושלים. טוב, עד כאן זה קל. מפה זה מתחיל להיות מסובך. מונה מספר לכוכבים, לכולם שמות תקרא, איך זה קשור לירושלים? גדול אדוננו ורב כוח, לתבונתו אין מספר. זה קשור אולי למספר הכוכבים. זה קשור אולי לעוצמת הכוכבים. עוצמת... עוצמה של השם, לא? כן, של השם. לעוצמת השם שמניע את הכוכבים. כן? מעודד ענבים אדוני, משפיל ראשיהם עד הארץ. לכאורה כל פסוק זה משהו אחר, לא?
כל שני פסוקים זה משהו אחר. ענו לאדוני בתודה, זמרו אלוהינו בכינור. שוב עוד דוגמה אחרת, המכסה שמיים באבים, המכין לארץ מטר. קדוש ברוך הוא מכין מטר, אני זוכר שפעם טסתי לארצות הברית, ואולי זה שעה, שעתיים, אני ככה עומד עם עיניים בוהות בחלון, מנסה בעיניי לבלוע את כל העננים שיש על האוקיינוס, קילומטרים על קילומטרים של עננים. אשתי אומרת לי, מה אתה מסתכל? מה פה מרתק כל כך? אני אומר לה, ענני. אתה ראית פעם, שנייה, כאילו, לא, אני רוצה לראות את הכמות שלה. כמות עצומה, אינסופית, עשרות קילומטרים של עננים, שבאמת זה, מכינים אותם מעל האוקיינוס, בשביל מה? המצמיח הרים חציר, בשביל להצמיח חציר, נכון? נותן לבהמה לחמה. החציר זה בסוף חלק מתהליך שבסופו הבהמה מקבלת את הלחם שלה, נכון? לבנו רב אשר יקראו, הציפורים שיהיה להם גם מה לאכול. קיצור, יש פה זה תהליך שהמטרה שלו בסוף זה אותה בהמה או אותה ציפור או אותו עורב, כן? עורב קטן, בן עורב, בני עורב אשר יקראו. והפרטים הקטנים האלה הם למעשה חלק מדבר מאוד גדול. זאת אומרת, העננים, כשאתה רואה אותם, זה משהו מאוד גבוה, אני יודע, כמה מאות מטרים או מעל פני הים, נכון? הם מיוצרים במרחק של כמעט 5,000 או 10,000 קילומטר מהמקום שבו הם צריכים לרדת, נכון? העננים מיוצרים באוקיינוס ובסוף יורדים בצפת, או בראש פינה, או בחצור, או באילת, או לא יודע איפה, כן? בכל מקום שהוא. זאת אומרת, התהליך הוא תהליך של כלל כדור הארץ, קוסמי כזה, כן? של כל כדור הארץ, כל כדור הארץ שותף בתהליך שמטרתו בסוף לתת לבהמה לחמה. שבסוף, המטרה בסוף שאותם גוזלים של העורב יהיה להם משהו אחרי שהם צועקים. נכון? זה קל, קל להבין את זה. זה קל, אבל זה... אבל זה מרתק לחשוב שיש איזשהו תהליך של חיבור שהאוקיינוס שותף לו, והשמש שותפה לו, והרוח שותפה לו, וחוקי הבריאה שותפים לו, נכון? איך זה קורה בסופו של דבר ואולי גם הכתבים שותפים לו? חכי, לא אמרתי לה. יש פה איזה קטע שלבדנו אותו, ואחר כך נגיע איך זה קשור, נראה איך זה קשור לירושלים. יש פה אבל איזה תיאור, נכון? תיאור על המכסה שמיים באבים, המכין לארץ מטר, המצמיח הרים חציר, נכון? כן. יש פה תהליך שאתה אומר, יש פה איזשהו מכלול מרתק, ששותפים לו הרבה כוחות, נכון? הרוח, השמש, הים, הכתבים, מזג האוויר, נכון? עוד הרבה דברים אחרים. אכן? כן? שמטרתו בסוף להביא ליצור החי משהו לאכול. אז אנחנו רואים את החיבור בין הכלל לבין הפרט, נכון? אכן? כן או לא? כן. כן? אז בואו נלך טיפה אחורה. אולי זה גם יסביר לנו את הפירוש של מונה מספר הכוכבים. לכולם שמות יקרא. מה הפירוש לכולם שמות יקרא? לכל כוכב יש שם, מה הפירוש? מה, רק על המונה מספר לכוכבים. בשבילנו... אנחנו לא יכולים לספור את הכוכבים. לא יכולים רק לספור כי... מה? כי אין לנו מספיק זמן לספור אותם? אנחנו גם לא רואים את הכל. לא רואים את הכל. אנחנו יכולים לקרוא להם... מה הפירוש לקרוא לכוכב בשם? לתת לו קיום. כאילו, אצל רבונו של עולם, זה עולם מלואו כל כך, אבל אנחנו רואים את הנקודה קטנה בשמיים, אנחנו לא יודעים מה עובד. כן, אבל כשאנחנו אומרים מונה מספר, בדרך כלל, בהלכה, כל דבר שנספר יש לו חשיבות. מה? דבר שנספר הוא בעל חשיבות, כן? יש הלכה של ביטול ברוב, מה שנקרא.
תרבב דבר קשה בדבר תמה, הלכה יש דברים מתבטל ברוב, יש דברים שבטלים ב-60, אבל דבר שנספר, לא בטל. בן אדם לא בטל. בן אדם אחד בתוך 100 אנשים, הוא לא בטל ברוב, הוא לא בטל ב-60, הוא לא בטל ב-100. גם לא ב-1000. למה? כי הוא חשוב. דבר שיש לו מספר, יש לו חשיבות. כשאתה אומר מונה מספר כוכבים, בשביל ריבונו של עולם, כל כוכב יש לו חשיבות. לכל כוכב יש תפקיד, יש לו שם. יש לו משימה, יש לו יד. זה שאתה בן אדם, לא מסוגל בכלל לראות כמה כוכבים יש, בטח לא להבין לשמיים קיימים, מה התפקיד של כל אחד ואחד. איננו, אנחנו יודעים מה השמש עושה, מה הירח עושה, מה המאדים עושה, אנחנו לא יודעים. בינינו הוא סתם נברא. נכון? הכוכב כזה ענק סתם. מה סתם? אומר ריבונו של עולם, יש לכל אחד מספר, יש לכל אחד שם. וכמו שבעננים, ראינו איך הגדול מחובר לקטן, איך העננים, עשרות אלפי קילומטרים האלה בסוף הם קשורים לגוזל של העורב, נכון? גם פה זה ככה. כי הפסוק אחריו אומר, מעודד ענבים אדוני, משפיל רשעים עדי ארץ. אתה רואה את כל הגודל של הכוכבים? דע לך שהוא מחובר בסוף לאותם ענבים, למשפיל רשעים עדי ארץ. איך? אנחנו לא יודעים. לא יודעים. אבל יש דבר מעניין. זאת אומרת, יש פה אמירה מאוד משמעותית, שמאוד משמעותית. שאותם תהליכים שאתה רואה אותם בקטן של קיבוץ גלויות, שהם בדרך כלל תהליך של משפיל ראשיים עדי ארץ. קיבוץ גלויות מתאפשר רק אחרי שהקדוש ברוך הוא משפיל ראשיים עדי ארץ, נכון? אחרי שהיטלר חטף את המכה שלו, היה קיבוץ גלויות. אחרי שהכנענו את אותם רשעים ששלטו פה בארץ, אז קיבוץ גלויות התאפשר, נכון? אחרי שהקדוש ברוך הוא עודד אותנו כעם ענב, כן? אז זה קורה. אבל כל הפרטים הקטנים הם בסוף מחוברים לגודל הגדול, וזה אנחנו לומדים מאברהם אבינו. אתם זוכרים? עם הכוכבים. כן, בדיוק, נכון. כשהקדוש ברוך הוא מדבר עם אברהם, אומר לו, הבט נא השמיים וספור הכוכבים, אם תוכל לספור אותם, והוא אומר לו, כל יהיה זריך. מה זה כל יזריך? במספר, אנחנו נהיה מיליארדים, טריליונים, מה זה כל יזריך? שלכל אחד יש שם וחשיבות. שלכל אחד יש שם וחשיבות, וערך, ואין אחד נידח. אין אחד זרוק. אין אחד מיותר. כאילו אם ככה הכוכבים, אז מה אנחנו? בדיוק. כל אחד כוכב. את הפסוק הזה אנחנו מוצאים אותו גם בספר ישעיהו. ישעיהו, כשישעיהו מדבר על קיבוץ גלויות, יש פרק מפורסם, נחמו נחמו עמי, יאמר אלוקיכם, דברו על לב ירושלים וקראו אליה, כן? מה? ובהמשך, אומר הנביא ישעיהו, שאו מרום עיניכם, וראו מי ברא אלה. תסתכלו על הכוכבים. המוציא במספר צבאם, לכולם בשם יקרא. שוב, מספר, שם, כמו אצלנו, נכון? מרוב עונים ואמיץ כוח, מה צריך להיות עכשיו? אף אחד לא נהדר, שום כוכב לא נהדר. אבל מה הפסוק אומר? איש לא נהדר. הוא ככה חיבר את המשל והנמשל. כמו שבעולם המקרו, היקום, לכל כוכב יש שם, מספר, חשיבות, ערך, נכון? אי אפשר לוותר על שום אחד מהם. אתה מוציא אחד מהמערכת, כל השיווי משקל מתפרק, כן?
כוחות המשיכה מתבטלים, נכון? אותו דבר הזה בקיבוץ גלויות. אי אפשר לוותר על שום אחד. לכל איש יש שם. מכירים את המשפט, נכון? לכל איש יש, יש חשיבות. אני לא רוצה לומר, לכל איש יש מספר, זה נשמע קצת לא טוב. אבל כן, כל אחד הוא חשוב. כל אחד הוא חשוב. ובקיבוץ גלויות, הקדוש ברוך הוא אוסף את הנידחים, אותם אלה שחשבנו, שחשבו, שהם אבק אדם. אותם הקדוש ברוך הוא אוסף. ושוב, יש קשר בין, דיברנו מקודם, בין העננים הגדולים האלה, הניסאים בשמיים, לבין נותן לבהמה לחמה, לבני עורב אשר יקראו. כן, הגודל והקוטן זה לא יוצר את החשיבות. מה? הגודל של העננים, הוא לא הופך אותם יותר חשובים מהגוזל של העורב. זה לא הכמות, זה האיכות. זה לא הגודל של העננים, וואו, איזה יופי העננים הענקיים האלה. בסוף הם נועדו להצמיח חציר לבהמה ועשב לעבודות האדם. בסוף זה נועד לאותו גוזל קטן. אותו דבר בכוכבים. אתה רואה את הכוכבים הענקיים האלה, בסוף זה מראה כזאת אל מול כה יהיה זרעך. לכל אחד ואחד, כה יהיה זרעך. כמו שאומר השם לאברהם. אברהם שרואה את עצמו כזה קטן, אחד מול כל העולם, אומר לו השם, תירגע. אתה רואה את הכוכבים? כה יהיה זרעך. אתה לא כזה קטן, אתה לא פחות מכל כוכב הכי גדול. המשקל פה זה הערך. הגובה, מה פה הערך בדיוק? אתה לא פחות מכל כוכב. אתה חשוב מאוד. הילדים שלך חשובים מאוד. ואני לא מוותר על אף אחד מהם. אין אחד שאלוקים מוותר עליו. וזה הדיבור פה. בונה ירושלים השם, נדחה ישראל לכנס, רופא לשמור הלב, מחבש לעצבתם. אתה רוצה להבין למה? כי אם עולה מספר לכוכבים. לכולם שאם לא תקרא, גדול עד עולה ורב כוח, את תבונתו על מספר. כל זה בא לכל אחד ואחד. מעודד ענבים עד עיניים, משפיל ראשיים על הארץ. על זה תגיד תודה. אצל ישעיהו, הוא אומר את זה במפורש, כן? אחרי שהוא אומר, שאו מרום עיניכם, אורו מברא אלה, המוציא במספר צבאם, לכולם שבשם יקרא, איזה כוח צריך בשביל להניע הכוכב? כמה שוקל כוכב? כמה טריליונים של טונות, נכון? נכון? אלוקים מניע אותם בשמיים. איזה כוח צריך בשביל זה? חבל על הזמן, אה? מרוב עונים ואמיץ כוח, איש לא נעדם. למה תאמר יעקב ותדבר ישראל, נסתרה דרכי מאדוני, אם אלוהי משפטי יעבור, אלוקים לא רואה אותי? הוא לא סופר אותי? הלא ידעת אם לא שמעת? אלוהי עולם אדוני. בורא קצות הארץ, לא ייאף ולא ייגע, אין חקר לתבונתו. את כל הכוח הזה שאתה רואה, נותן לייאף כוח, ולאין עונים עוצמה ירבה. וייאפו נערים ויגעו, בחורים כפי לקשלו, וקובע השם יחליפו כוח, יעלו עבר כנשרים, ירוצו ולא ייגעו, ילכו ולא ייאפו. את כל הכוח שאתה רואה, את כל החוכמה שאתה רואה במקרו, בסוף, זה מתבקד בכל אחד ואחד מעם ישראל. כל יהיה זרעך. גם בחוכמה, גם במספר, גם בחשיבות. אתה יכול להגיד, הירח הוא חשוב, אפשר לוותר עליו? יכול להיות, צודק. גם אתה חשוב, אפשר לוותר עליך. גם את חשובה, אפשר לוותר עלייך. את רואה את הכוח להניע את הירח, כמה זה חשוב? כן, גם את, לא פחות. זה אותו כוח. איזה כוח מניע אותנו? איזה כוח מניע את הכוכבים? אותו כוח. איזה חוכמה מניעה אותנו? איזה חוכמה מניעה את הכוכבים? אותו כוח. איזה חוכמה מניעה את הקיבוץ גלויות, את ביאן ירופליים? אותו כוח. זה אותו כוח מניע את הכל. זה אותו כוח שמניע את העננים, זה אותו כוח שמצמיח, נותן לי במה לחמה, לבני רוב אשר יקראו. זה הכוח שמניע את ירושלים. שנדחה ישראל לכנס, זה רופא לשבור הלב.
ואתה ישראל עבדי, יעקב אשר בחרתיך. זה דיבור אלינו. פשוט דיבור אלינו. שימו לב לדיבור. זרע אברהם אוהבי, אשר החזקתיך מקצות הארץ, ומאצילי הקריאתיך. אני הבאתי אותך ממרוקו, מתוניס, מאלג'יר, מפולין, מרוסיה הלבנה, מתימן, מאתיופיה, לא יודע מאיפה. מקצות הארץ, ומאצילי הקריאתיך, ואומר לך, עבדי אתה, בחרתיך, אתה חשוב, ולא מאסתיך, אני לא מואס אותך. אל תירא, כי עמך אני. אל תשתה, כי אני אלוהיך, אימצתיך, אף עזרתיך, אף תמכתיך בימין צדקי. אני נותן לך כוח. הבאתי אותך לפה, אני נותן לך כוח. נותן לך עוצמה, נותן לך מהכוח שלי, תמכתיך בימין צדקי. מה אתה מפחד? הן יבושו ויקלמו כל הנחרים בך. כל מי שעסק איתך, יבוש ויקלם. יהיו כעין ויובדו אנשי ריבך. תבקשם ולא תמצאם אנשי מצותיך. יהיו כעין וכאפס אנשי מלחמתך. למה? כי אני אדוני אלוהיך, מחזיק ימיניך. האומר לך, אל תירא, אני עזרתיך. זה אותו כוח שמניע את כל היקום. זה אותו כוח שעוזר לך. נותן לך כוח, נותן לאף כוח, לאין עונים עוצמה ירבה. הרופא לשבור הלב, מחבש לו עצמתם, מחזק אותך, נותן לך, אני נותן לך את תמכתיך בימין צדקי. אני נותן לך מהכוחות שלי, זה מה שכתוב פה. אל תירא כי עמך אני, אל תשתה כי אני אלוהיך. אימצתיך, אף עזרתיך, אף תמכתיך בימין צדקי. הימין שלי מניעה את היקום, מניעה גם אותך. מי יעצור אותך? מי שיכול לעצור אותך בבניין ירושלים? מי שיכול לעצור אותך בקיבוץ גלויות? מי יעצור אותך? טראמפ, אובמה, מי? האיחוד האירופי? מי יעצור אותך? ערבי, מי יעצור אותך? אל תראי תולעת יעקב, מתי ישראל, אני עזרתיך נאום אדוני, וגואלך קדוש ישראל, הנה שמתיך למורג חרוץ חדש, בעל פיפיות, תדוש ערים ותדוק, וגבעות כמות תשים, תזרם ורוח תסיים, וסערה תפיץ אותם, ואתה תגיל באדוני בקדוש ישראל תתעלל. הפסוקים האלה, אלה, אין יותר פסוקים שמתארים בחוש את מה שקרה לפני יותר מ-50 שנה בכיבוש ירושלים, יהודה ושומרון. ככה זה קרה. אי אפשר בכלל להסביר מה שקרה שם באותה מלחמה, ששת הימים. איך פחדנו מהם. פתאום, מאיפה הכוח הזה בא? מאיפה העוצמה הגיעה? מאיפה היכולות האלה צמחו? מאיפה הם צצו? מאיפה הם עלו בתוכנו? אומר לך הקדוש ברוך הוא, אתה רואה, תסתכל על הכוכבים, אתה רואה את הכוח של הכוכבים? זה אותו כוח. אותו כוח. מה זה תולעת יעקב? יש פה דיבור לעם ישראל בשם של זכר ובשם של נקבה. אבל למה תולעת? זה נשמע... כאילו החלשים, אל תהיו חלשים, הנידחה, הנעלה, השבורה, כן? כל פעם מדבר על באנו שבורים, באנו, איך באנו? באנו מאושוויץ, מאיפה באנו? באנו מרוסקים. באנו ממקומות ששבורי לב, משם באנו. עצובים, עצבנים, וחלק מהתהליך זה רופא לשבורי לב, זה מחבש לעצבתם, כן? הפכתי אבלם לססון ושמחתים מיגונם. אז כאילו, תשמח בתולם, מנעיק הולך מבכי, זה כל הנבואות, גם של מיכה, גם של ירמיהו, גם של דוד, גם של ישעיהו. כולם אומרים, חלק מהתהליך הזה, זה תוספת כוח, תוספת שמחה, תוספת בריאות נפשית, בריאות פיזית. וזה חלק מבניין ירושלים. בניין ירושלים זה לא רק בניין הבתים בירושלים, זה בניין בני ירושלים, בנות ירושלים.
זה בניין הנפש, בניין הגוף, בניין הנשמה, בניין הבתים, הכבישים, בניין הכל. וכדי להניע את זה, זה תהליכים שמונעים מגובה עצום. בסדר? אפשר להמשיך? מובן? נזכור את זה כל יום שאנחנו מפסוקת הזמרה? כן. נשתדל. ההמשך הוא, לא בגבורת הסוס יחפץ, ולא בשוקע איש ירצה. אנחנו לא מחפשים כוח שהוא כוח אנושי. יוד. רוצה אדוני את יראיו, את המייחלים לחסדו. אנחנו רוצים להבין שיש כוח של הקדוש ברוך הוא, חסד השם שפועם בתוכנו. לא כוח שלנו. לא שירים שאנחנו ניפחנו אותם במכון כושר, שזה חשוב, כן? ולא כוח שצמח לנו משלנו, אנחנו, ממש לא. ממש לא, זה כוח אלוקי שבתוכנו. אנחנו כולנו מכירים את הסיפור העצוב עם בר כוכבא, שאמר לי, ריבונו של עולם, אחרי כמה וכמה שנים של ניצחון על רומא, ריבונו של עולם, לא תסעוד או לא תחשוף. אל תעזור ואל תפריע, אנחנו מסתדרים לבד בלעדיך. כן? וזה היה הסוף שלו. אז זה קרסה המלכות ישראל המתחדשת. מאיזה מקום? מעוצמה שאדם ייחס אותה לעצמו, כן? אתה, אתה לא מבין שאלוקים מביא לך את הכל שתוכל לנצח. תמחתיך בימין צדקי. באותו רגע שהוא בא ואומר, אלוקים, זה שלי, לא שלך. הכל קורס. כן? שבחי ירושלים את השם, כי את יודעת שזה ממנו. עלילי אלוהיך ציון, כי זה ממנו, כי חיזק בריחי שעריך. הוא ברך בנייך בקרבך. אז הוא שם גבולך שלום, חלב חיטים יסביעך. זה תהליך אלוקי שהקדוש ברוך הוא עושה אותו גם בעניין של שמירה על עם ישראל, וגם בגלל במקום של העוצמה הכלכלית, כן, ברך, הברכה של פריון ופריה ורבייה, ברך בנייך בקרבך. של חלב חיטי מסביעך, כן? דיברנו על זה. שזה מגיע מלמעלה, המכין לארץ מטר, המצמיח חיים חציר, המחסה שמיים באבין. השולח חמרתו ארץ, עד מהרה ירוץ דברו. השולח חמרתו ארץ, עד הנותן שלג הצמר, כפור כאפר יפזר. משליך כרחוק יפתים, לפני קראתו מיעמוד. ישלח דברו וימסם, יישב רוחו יזלמיים. אתה רואה את התהליך הזה? זה התהליך של ברך בנך בקרבך. הברכה של ירושלים, של המצמיח הרים חציר, זה ברכה שבאה מלמעלה, והיא מגיעה בסוף למטה. למה זה כל כך חשוב? כי זה ירושלים. מה זה ירושלים? ירושלים זה סולם מוצב ארצה, וראשו מגיע השמיים. אתה רואה בארץ את ההשתקפות של מה שמגיע משמיים. מין ירושלים של מטה כנגד ירושלים של מעלה. החידוש הוא שיעקב רואה את זה. אנחנו רואים את זה. מגיד דבריו ליעקב. חוקיו ומשפטיו לישראל. ואת זה אף אחד מהעמים לא רואה, כי הוא רואה רק את החיצוניות. לא עשה חן לכל גוי, משפטים בלידאום, הללויה. הקדוש ברוך הוא מגלה לנו, מראה לנו את הסולם הזה. מראה את בית המקדש שלמעשה זה אותו עניין. כרוב מול כרוב, כן? הכרוב המשפיע מול הכרוב המקבל. השמיים מול הארץ. הענן שמתחיל ממזבח הקטורת ועולה ונקשר כמו קו ישר עד למרומים. כן? את המקום שבו שמיים וארץ נושקים זה בזה. זאת עניינה של ירושלים, שהיא של מטה כנגד ירושלים של מעלה. ובמזמור הזה קצת אנחנו מבינים איך כל תהליך בניין ירושלים,
בניין בני ירושלים, בניין הפיזי של בני ירושלים, בניין הרוחני של בני ירושלים, איך הוא למעשה תשקיף של עולמות עליונים שהם כולם שותפים בתהליך הזה של בניינה של ירושלים. את המזמור הזה אפשר לראות אותו גם במזמור שאחריו, מזמור קוף ממחת, שהוא מדבר על כך שמעלילים את השם גם מן השמיים, שהחצי הראשון של המזמור זה עלו את השם מן השמיים, עלו במרומים, עלו כל מלאכם, עלו כל צבאה וכו'. והחצי השני זה עלו את השם מן הארץ, תנים וכל תאומות. זה לא שניים שונים, אלא זה שניים ביחד. כמו שאנחנו רואים בתפילה, נכון? כולם כאחד ביחד, נכון? נותנים רשות זה לזה, כדי לא שאחד יקדים את השני, אלא כולם ביחד. אז לא רק כולם ביחד בשמיים וכולם ביחד בארץ, אלא כולם ביחד בשמיים ובארץ. כן? נקדישך ונעריצך, מקדישים אותך בארץ כמו נועם שיח צוד צרפי קודש. אז לא רק אותו סגנון, אותם מילים, אלא גם אותה שעה, גם אותו ניגון אולי, אותה קדושה, אותה רוממות. אתה מתרומם בקדושה, כמו המלאכים, אתה דומה להם. יש פה ממשק של התאמה בין השמיים לארץ. וזה עניינה של ירושלים. עד כאן מזמור קוף ממזיים בתהילים. שאלות?